אנחנו מדברים היום על החוק הראשון של ניוטון. הניסוח של החוק הראשון של ניוטון הוא כאשר סיגמה F שווה ל-0, כלומר כאשר הכוח השקול שווה ל-0, ישנן שתי אפשרויות. האפשרות מספר 1, גוף נמצא במנוחה. אפשרות השנייה, גוף נע במהירות קבועה בקו ישר. קו ישר. עכשיו, מה שנוגע לאפשרות הראשונה, שגוף נמצא במנוחה, אז הדבר הזה מתיישב טוב מאוד עם האינטואיציה שלנו. למשל, כלומר, אם כוח השקול שווה ל-0, המצב הזה זהה למצב שבכלל לא פועל שום כוח על הגוף. ולכן הגיוני להניח שבמצב שלא פועל שום כוח על הגוף, הגוף לא ינוע. אז אין שום בעיה עם האפשרות הראשונה, להבין אותה באופן אינטואיטיבי. ומה שנוגע לאפשרות השנייה, שגוף נע במהירות קבועה ובקו ישר, כאשר סיגמה F שווה ל-0, אז פה די קשה לתפוס את זה ברמה אינטואיטיבית, כי עד לגילוייו של ניוטון חשבו שכדי לקיים תנועה של הגוף בהכרח חייבים להפעיל כוח כלשהו. אבל אם לנתח את המצב קצת לעומק, אפשר לוודא שבעצם דבר הוא שונה קצת. נו, אם כן, בואו קודם כל נראה שבעצם הניסיון היומיומי קצת סותר את החוק. הרי אנחנו רגילים שכדי לקיים תנועה, כן, הנה למשל להתבונן במחק הזה, כדי לקיים תנועה, כל הזמן צריך להפעיל כוח, כן? עכשיו בואו, כדי להבין באמת את האפשרות השנייה, נעשה ניסוי מחשבתי כזה. פה נקודה A, נקודה B. אם נניח גוף בנקודה A ונשחרר אותו ממנוחה, הוא יתחיל לנוע פה, וימשיך לנוע ויעצור באיזשהו נקודה. הנה, הוא עצר באיזשהו נקודה. אם אנחנו נחליף את המשטח האופקי במשטח אחר, שהחיכוך בינו לבין הגוף הוא יותר קטן, ושוב נחזור על הניסוי ונשחרר את הגוף בנקודה A, סביר להניח שגוף יעבור מרחק יותר גדול. אם שוב נחליף את המשטח האופקי למשטח עוד יותר חלק, ושוב נחזור על הניסוי, שנשחרר גוף ממנוחה פה, גוף יעבור מרחק עוד יותר גדול. ככה אנחנו מגיעים למסקנה שהסיבה לעצירת הגוף הוא כוח החיכוך שפועל נגד כיוון התנועה. וככל שכוח החיכוך יותר קטן, גוף עובר מרחק יותר גדול. ואם להמשיך את הניתוח ההגיוני הלאה, אז אפשר להניח שכאשר בכלל לא פועל שום כוח החיכוך, גוף לא יעצור בכלל. כלומר, המהירות שלו לא תקטן. כלומר, המהירות שלו תהיה קבועה. אז זהו זה. אז אנחנו פחות או יותר הוכחנו הגיונית את האפשרות השנייה. אני חוזר שוב, שהחוק הראשון של ניוטון אומר שכאשר סיגמה F שווה ל-0, כלומר הכוח השקול שווה ל-0, ישנן שתי אפשרויות, גוף נמצא במנוחה או גוף נע במהירות קבועה בקו ישר. עכשיו, במה שנוגע למהירות קבועה, אנחנו ראינו את זה בניסוי המחשבתי הזה שהאפשרות הזאת תיתכן. עכשיו, במה שנוגע לקו ישר, אז עכשיו, אם לקחת גוף כלשהו, אני מקנה מהירות כלשהי לגוף, ואני רואה שהוא נע בעצם בקו ישר, אוקיי? אם עכשיו לדמיין שגוף הזה עשוי מברזל, אוקיי? ונניח פה בצד מגנט, כמובן שזה לא מגנט, אבל אפשר לדמיין שזה מגנט, ואם אני אקנה לגוף הזה מהירות, אז ודאי שהגוף יעקם את המסלול, הוא כבר לא ינוע בקו ישר. פירוש הדבר שכאשר פועל על הגוף כוח כלשהו, כלומר כאשר סיגמה F אינו שווה ל-0, גוף לא ינוע בקו ישר. זה במה שנוגע לקו הישר. אוקיי? עכשיו, השם השני של החוק הראשון של ניוטון הוא חוק ההתמדה. עכשיו בואו נתמקד בעניין של התמדה. צריך לדמיין למשל שאנחנו יושבים במכונית ומתחילים את התנועה. ברגע שאנחנו מתחילים את התנועה, אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו נזרקים אחורה ביחס למכונית.
מדוע קורה הדבר הזה? מכיוון שכשאנחנו נמצאים במנוחה, בעצם הנטייה של הגוף שלנו להישאר במנוחה גם בהמשך. ברגע שאתה מתניע את האוטו ומתחיל את הנסיעה, אוטו נע, ואתה רוצה להישאר במנוחה, ולכן יש לך תחושה שאתה נזרק אחורה. זה בקשר להתמדה. זאת אומרת, השאיפה של הגוף זה להתמיד במצבו הקודם. ואם הנסיעה נמשכת, נגיד במהירות גבוהה, ופתאום אנחנו לוחצים על הבלמים, מתחילים לעצור, אנחנו במקרה הזה נזרקים קדימה. מדוע? מכיוון שהנטייה שלנו להתמיד במצב הקודם, כלומר להמשיך את התנועה כפי שהייתה במהירות הקודמת, ואילו כשאתה לוחץ על הבלמים ועוצר את האוטו, אוטו נע יותר לאט, ואתה שואף לנוע במהירות הקודמת. לכן אתה נזרק קדימה. זה במה שקשור לעניין של התמדה. עכשיו, לעתים קרובות קשה להבין איך שני המצבים, גם גוף במנוחה וגם גוף במהירות גבוהה, מתקיימים כאשר סיגמה F שווה ל-0. כדי להבין את זה, אני אבהיר פה את זה בצורה כזאת. למשל, יש מכונית, אוקיי? וכשהיא נמצאת במנוחה, המכונית, עכשיו סיגמה F שווה ל-0, הכוח שקול שווה ל-0. וגם כשמכונית נעה במהירות גבוהה, גם הכוח השקול שווה ל-0. עכשיו, מה קורה בין שני השלבים האלה? כשגוף נמצא במנוחה, מנוחה, וגוף במהירות גבוהה, מהירות גבוהה. בין שני השלבים האלה, הכוח השקול אינו שווה ל-0. כלומר, מהירות של הגוף משתנה בין שני השלבים האלה. אוקיי? ואחר כך, למשל, כאשר מכונית ממשיכה לנוע, והיא רוצה לעצור, אנחנו רוצים לאלץ אותה לעצור, בין השלב של מהירות גבוהה לבין השלב של מנוחה, כלומר, כשהמכונית תעצור, גם סיגמה F לא שווה ל-0. גם סיגמה F לא שווה ל-0, יש תאוצה, מהירות אינה קבועה. זאת אומרת, כדי להביא את הגוף ממנוחה למהירות קבועה, אנחנו צריכים ליצור מצב שסיגמה F לא יהיה שווה ל-0. איך שאנחנו נגיע למהירות, נגיד שאנחנו נוסעים במכונית, איך שאנחנו נגיע למהירות שאנחנו רוצים שהמכונית תמשיך לנוע בה, אנחנו יכולים להוריד את הגז, ואז הכוח השקול יהיה שווה ל-0. כלומר, הכוח שדוחף את המכונית קדימה, אפשר להניח שזה כוח שהמנוע מפעיל, וכל הכוחות ההתנגדות, לא יודע, נסמן אותם F. סך הכל כוח השקול במצב הזה, כשמכונית נעה במהירות גבוהה, צריך להיות שווה ל-0. כלומר, F שווה ל-F הקטנה. זה בעצם הכל, נדמה לי.